מיוחד במרכז חינוכי ברכה, שחולש על שלושה בתי חולים, בני ציון, הרמב״ם וכרמל, ומשם השם ברכה, הוא שאנחנו נותנים מענה במהלך כל השנה לכל הילדים שמתאשפזים אצלנו, ונבצר מהם, כמו למשל היום, לא להגיע לבית הספר ולפתוח את הראשון לספטמבר. אני גם לא ידעתי שיש בבית חולים בית ספר. לא ידעת? כי אמרו את זה אתמול. וזה טוב או לא טוב שיש גם בבית חולים בית ספר? זה טוב, זה טוב, כי פה אפשר לבחור. כי פה אפשר לבחור, נותנים לנו משחק עם שאנחנו רוצים, נותנים לנו לשחק במחשב שאנחנו רוצים, כי נותנים לנו כאילו ענה, חירה חושבים. ואתם יודעים שצריך גם ללמוד בבית ספר. כן. גם פה. מה הייתם רוצים ללמוד בבית חולים? מדעים. מדעים? מה אתה היית רוצה ללמוד? על בית חולים. רפואה.